בוקר טוב. אז עוד סרטון לגבי רכיבת אופנוע. אז אחת האופציות שהיו לי זה בעצם אפילו את הנינג'ה 650. עכשיו 650 נרשמה כאופנוע חזק, גדול, יפה. אמרתי, לא נורא, 60 וכמה? 4-5 כוחות סוס, לא נורא, נשמע בסדר. אז לקחתי לי רכיבת מבחן, לקחתי לי סיבוב. מההתרשמות הראשונה, אופנוע יפה, לא יודע? אין פה משהו שאפשר להגיד שלא. הוא מאוד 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 מזכיר את הזדקס הגדול יותר, או את הנינג'ה, או טבר 636, או את האלף, או כל כלי אחר בעצם, בסדרה הזאת. ויש לו את הגודל, ויש לו את היופי, יש לו את הצבעים, אבל הוא לוקה בחסר, הוא לוקה בכוח, וזה חבל, וזה מה שבאמת חבל לי על הכלי הזה. אם נסעתי על ה-TL, שזה קטנוע בסופו של יום, והוא היה 45 כוחות סוס, וזה 60 ומשהו, וזה מתקשה להגיע ל-170, סליחה, אבל אני חושב שזה יותר צעצוע מאשר אופנוע ספורט. באמת. רכבתי עליו, היה בסדר, לא הייתה לי איזושהי הרגשה שוואלה יש פה משהו מיוחד או שיש פה איזה משהו ששווה להתפשר במרכאות בשביל לרדת ל-650, אבל באמת אנמי, אנמי, זה התשובה, זה המילה הנכונה. הוא נראה יפה, שוב, הוא רק נראה יפה, מעבר לכך אין לו שום אין לו שום דבר לדעתי. הוא גם נשמע טוב, שזה גם כן משהו יפה שאפשר להגיד עליו. האקזוז שלו פה למטה, ומי שרצה לשים אקרופוביץ' בוודאי שיהנה אפילו יותר. אבל פה זה נגמר. הילוך ראשון 70, שזה יפה, אבל גם אני מגיע עד האדום ופה כבר הוא אומר די מספיק אח שלי. ודבר נוסף, המראות המתקפלות, עוד פעם, אני לא לוקח את זה כמובן מאליו, שיש מראה שמתקפלת. זה דבר מאוד מאוד שימושי בעיניי, שלא כל היצרנים עושים. בזמנו כשהיה לנו את ה-CBR 125 ו-250 היו קוראים לזה ארנב בגלל ששם זה גם היה קורה. אז גם זה נראה כמו ארנב ירוק, ארנב חמוד ירוק. מעבר לכך, לא חושב שיש יותר מדי מה להוסיף. גם פה יש את הלד היפה מאחורה בצורת X, ופה את הלדים כמובן שמה שצריך, כי צריך איכשהו לשכנע אנשים לנסוע על זה. זהו, סך הכל חמוד, חמוד מאוד. יש לו בגרסת אחת, מי שרוצה אופנוע למתחילים נמוך, והוא באמת נמוך, אני מגיע עם שתי רגליים על הקרקע ואני 1.64 מטר בערך, אבל תגידו לאף אחד. והוא נוח, הוא נוח, טיפה רועד מעבר למה שהייתי מצפה, אבל בסדר, אם זה מה שקאווסאקי הצליחו לייצר לרוכבים הבינוניים לנסיעות וזה, בסדר. נון בית, היה לי R3 לפני 4, 5, 6 שנים, משהו כזה, והיה לי יותר כוח מזה, סתם לשם השוואה. אז בסדר, אני לא אהבתי. אני חושב שניסו פה לעשות משהו יפה ולא מעבר, וזה חבל, כי עם מנוע של 650 סמ"ק אפשר להפיק הרבה יותר כוח. אבל בסדר, אולי זה מתאים פשוט למישהו אחר ולא לי. תודה שצפיתם. אם למישהו יש שאלה, חוויה, לא יודע, שאני יכול לענות בשמחה, ותודה שצפיתם.